Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה התשיעית של המשפט. אנו מתחילים בשמיעת עדי התביעה. כן, אדוני. העד הראשון יהיה רב פקד שפירא. סליחה, רב פקד בר שלום. מה שמו? רב פקד בר שלום. בר שלום. איפה הוא? באולם? בבקשה, עלה על דוכן העדים. חברי מר גבריאל בך ינהל את החקירה. כן. מה שמך המלא? נפתלי בר שלום. רב פקד? רב פקד במשטרת ישראל. בבקשה, שים את ידך על התנ"ך ותגיד אחריי, אני נשבע באלוהים. אני נשבע באלוהים. שעדותי במשפט זה. שעדותי במשפט זה. תהיה אמת. תהיה אמת. כל האמת. כל האמת. ורק האמת. ורק האמת. כן. אתה יכול להוריד את הכיפה. מר בר שלום, אתה קצין במשטרת ישראל? אני רב פקד במשטרת ישראל. אולי תרים את קולך קצת. אתה שירתת ביחידה בלשכה 06 במשטרת ישראל? אני שירתי מאז 3 ליולי 1960 בלשכה 06 בתפקיד ראש ענף אחד דוקומנטציה. רב פקד בר שלום, במה התבטא תפקידך זה? תפקידיו של ענף אחד היו מיון מסמכים וראיות, עיבודם ואימותם. תוכל אולי לומר לבית המשפט, איך הייתם מטפלים במסמכים אשר הגיעו ללשכה? כשהגיע מסמך ללשכה, הוא הגיע לענף אחד ועבר מיון ראשוני. תסלח לי רגע. הקצרן, כאשר אתה מרגיש שהעד מדבר יותר מדי מהר, אתה תפנה אליי. המסמך עבר מיון ראשוני, ואם מצאנו אותו כרלוונטי לכאורה בחקירה, הוא עבר לאחד מקציני מרלס כבר נמצא בבניין. כן. מה שמך המלא, בבקשה? בדרגתך? פקד. בבקשה, כסה את ראשך ותשבע, תגיד אחריי. אני נשבע באלוהים. אני נשבע באלוהים. שעדותי במשפט זה. שעדותי במשפט זה. תהיה אמת. תהיה אמת. כל האמת. כל האמת. ורק האמת. ורק האמת. מרלס, מה היו תפקידיך במשטרה לפני שסופחת ללשכת 06? אני עבדתי במטה ארצי של משטרת ישראל במדור הכלכלי.
אתה מכיר את הנאשם? כן. מתי ראית אותו לראשונה? זה היה ב-29 למאי 1960 בשעות אחר צהריים. באיזה נסיבות זה היה ועם מי? הייתי יחד עם ניצב משנה מר הופשטטר בחדר התשאול במחנה אייר, כאשר הובא הנאשם חדר תשאול, חקירה, איך? תשאול. תשאול מלשון שאלה, אדוני. חשבתי מלשון שאול. לא, לא. לא. טוב. כן, זאת יצירה שעוד לא שמעתי עליה. כן, ובכן באותו חדר היית? כאשר הובא הנאשם בפנינו, עם מי היית, אתה אומר? עם מר הופשטטר. עם מר הופשטטר. מה היה תפקידו של מר הופשטטר בלשכה 06? הוא היה סגן ראש לשכה 06. מה אירע באותה פגישה? מר הופשטטר הציג את עצמו בפני הנאשם, זאת אומרת הוא אמר את שמו ואת דרגתו במשטרת ישראל, ושאל אותו גם אם הוא זוכר אותו. הנאשם ענה בחיוב. והוא הוזהר בפעם הראשונה, אז בהזדמנות זו, על ידי מר הופשטטר בשפה הגרמנית. כל השיחה הזאת התנהלה בשפה הגרמנית. אתה שולט בשפה זו, מרלס? כן. מה הדברים שמר הופשטטר אמר לנאשם באוזניך? הוא אמר לו שהודע לו כי הנאשם מעוניין ואפילו מוכן למסור גרסתו אודות תפקידיו ברייך השלישי, ושאל אותו אם זה נכון. הנאשם ענה בחיוב, אמר יבול, ומר הופשטטר המשיך ושאל אותו אם ברור לו כי אין פה שום שאלה של אילוץ כלשהו. הנאשם ענה שוב בחיוב. על כן, מר הופשטטר אמר שאני, פקדלס, אשאר בחדר, והוא יכול להתחיל, הנאשם יכול להתחיל עם מסירת גרסתו. ועוד אמר לו שאם מתברר שהנאשם יזקוק לאיזה שהם מסמכים, שהוא ימסור לי על כך, ואנחנו נעשה כל המאמצים במידה וזה ניתן להמציא לו את אותם המסמכים. ואחרי כן מר הופשטטר יצא את החדר ואני נשארתי עם הנאשם. האיש הזה שאתה קורא לו הנאשם נמצא פה בחדר הזה? כהן הוא מולי. תצביע עליו, איפה הוא? אני מבקש להדריך את הפרוטוקול, כבוד השופט, מפני שההצבעה זו צריכה להופיע. טוב, תרשמי שהעד מצביע על הנאשם. באיזה שיטה נגבתה הודעתו של הנאשם, מרלס?
השיטה הייתה של הקלטה. בחדר על השולחן עמד מכשיר הקלטה. אני אמרתי לו שאני אקליט כל מה שיאמר כאן, בחדר הזה, בכדי למנוע כל אי הבנה, ושאלתי אם הוא מסכים לכן, והוא ענה שכן. ואז הפעלתי את המכשיר, והוא התחיל למסור את הודעתו. מה קרה לאחר מכן עם סליל ההקלטה? אחרי גמר הסליל, אני מסרתי אותו לרב פקד צפיר, לאחר שאני סימנתי את הצליל עם שמי, וגם רשמתי את המספר של אותו סליל ואת השעה שהישיבה לקחה, מאיזה שעה עד איזה שעה. הסליל נמסר לפינוח. מה אתה קורא פענוח? הסליל נמסר לעובדי לשכת 06, אשר השמיעו בפניהם, בפני עצמם, את הדיבור, ורשמו את זה בסטנוגרפיה, וזה אחר כך הודפס במכונת כתיבה, בתדפיס, בטרנסקריפציה. באותה השפה? באותה שפה. באיזה שפה דיבר הנאשם? בגרמנית. באיזה שפה אתה דיברת אליו? בגרמנית. לאחר שהיה תוכנו של הסליל מודפס במכונת כתיבה, מה אירע? התדפיס נמסר לי. אני הלכתי עם זה לחדר החקירה. הנאשם הובא בפניי, מסרתי לו את המקור, ובפניי היה העתק של התדפיס. שמתי שוב את אותו סליל, והשמעתי בפניו את הסליל, והקשיב, והוא ערך בטרנסקריפציה, בתדפיס שלו, את התיקונים אשר היו נחוצים להכניס מתוך אולי אי הבנה או מילה לא ברורה, ועד לגמר הסליל, כאשר הוא אישר בכתב ידו ובחתימתו את נכונות התדפיס, וסימן גם את כל דף ודף בראשי תיבות שלו. וגם אני חתמתי על הדף האחרון, וגם אני סימנתי את כל הדפים. האם אתה יכול לציין שלבים מסוימים במהלך החקירה? מה היה תחילה? בתחילה הוא מסר את קורות חייו בצורה שוטפת. כמעט ולא הצגתי שאלה, אולי רק שאלה לצורכי הבהרה של נקודה ופרטים אישיים שלו. זה היה השלב הראשון. מה היה השלב הבא? השלב הבא היה לאחר שהוא הקריא לתוך אחת הסלילים, נדמה לי שזה היה הסליל מספר 8, הצהרה שהוא הקריא מתוך נייר כתוב שהיה בפניו, וגם זה הוא מסר לי אחר כך. ואז הוא קרא לתוך הסליל הצהרה שהכין בכתב. שהכין בכתב. ככה שההצהרה זו מצויה בידך בכתב ידו, והיא גם מושמעת בסליל. היא הושמעה בסליל, כן. ונמסרה לי אחר כך. כן. ולאחר מכן מה קרה?
לאחר מכן הוא הוזהר שנית על ידי מר הופשטטר, הזהרה זו הוקלטה, והוא הביע את נכונותו להמשיך במסירת הודעתו, והוצגו בפניו על ידי מסמכים שונים, ובקשר לאותם מסמכים הצגתי גם שאלות. היה חומר שהנאשם הכין לעצמו לגבי נושאים מסוימים? כן. איזה חומר? היו אלה כתובים שבחלק היה זה חומר שהוא הכין לעצמו לישיבה, ולפי אותן נקודות אשר היו רשומים, הוא מסר את הודעתו, את גרסתו. היו הצהרות שהוא הקריא לתוך מכשיר ההקלטה, והיו רישומים שהוא מסר שלא הושמעו בסלילים, אלא שהוא הכין על פי בקשתי. היה זה מסמך, אני זוכר עכשיו אחת, של עיטורים. עיטורים? עיטורים, המקובלים ברייך הגרמני. היה זה שאלה טכנית של על חתימת מכתבים בשם בפועל, בגרמנית זה נאמר Invertretung oder im Auftrage. הוא גם מסר 127 עמודים של זיכרונות, והיו עוד רישומים. פשוט בית המשפט, נראה לי שבשלב זה, אם מותר לי לבקש, שנדחה למחר כדי שנוכל להביא ביחד את כל החומר שעל מר לס להגיש. זה יהיה הרבה יותר נוח. טוב, תודה מר לס, אדוני ימשיך בעדותו מחר בבוקר. נפסיק עכשיו ונמשיך מחר בבוקר בשעה 9. בית משפט! מה יהיה עם כל הבלגן הזה? זה של רווה, לא? לא, הוא הכניס את הכל לתוך הוא לקח את שלו. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann?
sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.